העובדה היא שזה היה מעיין. מעיין שהחילה את זה. לצורך העניין מי אין חוסו. ובמקום הזה הייתה נדידה עונתית, יש פה צומת דרכים מהים התיכון עד לערב. ובכל האזור הזה יש יותר מעשרה אתרים ארכיאולוגיים. יש שם למעלה במצודה, יש פה את המקום הזה, יש שם בינינו, יש שם תל קטן שזה נבטי, וכהנה וכהנה, חן ערבי. המקום הזה היה מקום שבהחלט מי שהיה בו, שמר עליו, הוא היה פה בין המקום. באוקטובר היו פה כמה נוסעים אירופאים שביקרו והשאירו את הרשמים שלהם. מה הם ראו? הם ירדו לרזולוציה מאוד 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 גבוהה. כמה שיחים יש, ואיך מערך, ולאיזה מרחק. והחל מסוף המאה ה-18, ביקרו פה. ובאמת בגולני חנו שם. והתיאור הראשון של דקלים במקום הזה, זה רק מ-41. וב-50, באוקטובר 50, החל השאיבה של מקורות מליד הקיבוץ, ומאז כבר לא רואים מים.